מוכנים לאתגר? משיגים לוט רק ממי שאנחנו הורגים. עם בדרי ואימא! כמו שאמרתי, אני עכשיו הולך לשחק, ואסור לי לקחת לוט חוץ ממי שאני הורג. רק את מי שאני הורג אני יכול לקחת לו את הלוט. עכשיו זה יהיה סופר קשה בגלל שאת הראשון אני אצטרך להרוג עם פיקקס. וזה למה אני לא עומד לנחות באחת הערים שפה, בגלל ששם בדרך כלל נוחתים המון אנשים. אז אני נוחת במקום שקט וקטן. עכשיו אני חוצב קצת עץ כדי שיהיה לי לקרב. פתחתי את התיבה רק בשביל חומרים. ואני אחפש אנשים עכשיו. כי אם לי לא טוב אני לא יכול לשרוד. וואו, איפה יש אנשים. זה מקום מאוד שקט וקטן. זה המקום הקודם שבו היה פה אחד, והיה שם אחד. את לא זוכרת? כשאני מלאתי אותך. ואגב, חברים, אמא שלי, בגלל שהיא רק מתחילה בפורטנייט, אז היא הולכת להתחיל עם נשק אחד. היא מותר לה לקחת נשק אחד, ואיתו היא משחקת בעצם. אם היא בטעות תיקח 2 מאינסטינקט, אז מה שיקרה זה שהיא תבחר אחד והיא פשוט לא תשחק עם השני. זה בגלל שיהיה לה קשה להרוג מישהו עם פיקקס. היא במילא לא הצליחה להרוג בכללי מישהו שהיה לו רק אחד, שהיה לו רק איזה 10 כדורים אחרונים, והיא פשוט צריכה לי תציל אותי. אז היא צריכה רובה. אוי אוי. עכשיו אני הולך לאחד הערים, למרות שזה לא רעיון טוב, אבל אין מה לעשות, כי אני יודע שזה... יש אנשים, יש. בוא כבר, פחדן. פחדני, בוא. פחדן. הנה, באת. לא. חבר'ה, זה היה הרבה יותר קשה ממה שציפיתי. בואו נראה איך אמא שלי תסתדר. אהבתם? אם אתם רוצים את החלק השני שבו אמא שלי משחקת, אז שימו לייק. וסאב.